אוקיי. אני מאוד אהבתי בשיעור הקודם שהתחלת לעשות השוואות בין כן, דוד ושאול, ואנשים הביעו דעתם כמובן, אז זה מאוד מעניין אותי. כן, אנחנו נעשה את זה רק קודם כל להיזכר שאנחנו בשלב שהאסטרטגיה מתהפכת אצל דוד או של עם ישראל, ודוד יוזם התקפה ולא רק הגנה. כלומר, כשהוא גומר עם הפלישתים, אז לפי הניתוח, אולי, כן, יש להניח שכך היה, שלא, על המצב הפוליטי והגיאוגרפי של האזור, יש קצת איום, קודם כל, על השבטים שמעבר הירדן, על ידי עמים שיותר רחוקים מאיתנו בצד הצפוני ובצד המזרחי. וזה אפשר אולי לדלות מהקמפיין עצמו הצבאי שאיך שהוא מנהל אותה. קודם כל ראשית כל הוא עובר צפונה, לא בדיוק ללבנון, לא בדיוק ללבנון, אבל כן לאזור שדיברנו על זה, שהיום זה סוריה באמת, עם כל מיני שבטים שונים שם בממלכות שונות, וקצת מזרחה, כי עבר הירדן, כפי שראינו גם פעם הקודמת, אז יש למשל תיאור פתאום בדברי הימים על שבט ראובן, שהוא מאוד התפשט והגיע כמעט לפרת, או שהגיע לפרת, ויש כאלה שרוצים לתקוף אותו שם. אז יש לו גזרה שחייב בסך הכל לטפל בזה, לפני שיש שם גרים, אם אתם זוכרים שדיברנו עליהם. כלומר, יש כל מיני עמים שעושים צרות לשבטים, או שיש להם כוונה קודם כל לגמור עם עבר הירדן, ואחר כך אולי בצורה ביחד, אז לתקוף גם את מרכז הממלכה הישראלית. אבל ואז הוא יוצא באמת, כשהוא כבר מקים את הצבא הראוי לזה, אז הוא יוצא לקמפיין כזה, וראינו שהוא מגיע באמת להרחבה של הטריטוריה כזה, טריטוריה, הרחבה כזאת שבעצם זה הגבולות הכי רחבים שהיו לנו אי פעם, וכמובן יש אחר כך כעבור שמונה, 600 שנה, 700 שנה בערך, שעוד פעם יש מצב כזה שאפשר לנצל לכיוון של הרחבת הטריטוריה, וזה קורה אצל ירובעם השני, וגם הוא ודוד בעצם היסטורית אלה החבר'ה שהרחיבו את ממלכת ישראל מאי פעם הכי הרבה. זה, זה, זה חשוב, כי בעצם זה שיאים כאלה מבחינה טריטוריאלית. חוץ מזה, מעבר לדבר הזה, אימפריה לא הייתה. אז אני אזכיר לכם שוב את ה... מה אני עושה? את המפה אני רוצה. עכשיו אני אוכל לעשות את זה. המפה הזאת. רואים או שאני לא עשיתי עכשיו share? רואים? רואים, כן, רואים? כן. אז רואים, אז אתם רואים שזה באמת לא כל כך מדויק, ויש המון דברים פה. לפי זה אנחנו לא יודעים, למשל, המון אם היא בתוכו או לא בתוכו. פעם הקודמת אמרנו שאם הוא גם הגיע באותה תקופה עד אדום ומואב, מואב ואדום, אז כמובן שהיה צריך לעבור דרך עמון ולהילחם נגד עמון. אבל פה זה מסתבר מהטקסט שראינו בפרק ח', זה לא 100% בטוח. יש כאלה שחושבים שכן קרה, שלא ייתכן שעמון לא בפנים. יחד עם זאת, יש לנו את מלחמה עם עמון בפרקים הבאים, יותר מאוחר. והשאלה היא אם זה
עכשיו מסופר יותר מאוחר על מה שקורה כרגע. כלומר שיותר הפירוט הזה של המלחמה עם עמון מגיע אלינו לקורא יותר מאוחר, וזה קרה כרגע עם כל ההתפשטות הגלובלית הזו, כן, שזה קורה. אז מבחינה הזאת הפלישתים נשארים באזור שלו. כלפי דרום יש באמת, לפי המפה הזאת, זו המפה שקיבל שלמה. אז זו מפה מאוד מכובדת מבחינת כן, השאיפות הכלליות ההיסטוריות, ויש חלק בלתי ניתן להפריז בחשיבותו, וזה כאן, כל האזור שבעבר הירדן, ש... שכמובן זה רק פעמיים קרה דבר כזה, כל השאר זה לא היה בידינו. עכשיו, כפי שאמרנו, המלחמה קודם כל התחילה באזור הזה הצפוני של ממלכות ארמיות השונות, ארם צובה וארם חמת, לא ארם חמת, בחמת, טוב, יש גם ארם דמשק וחמת, וזה אם אתם זוכרים, אבל הפרוצדורה פה היא כזאת שקודם כל זה הממלכות האלה, אחר כך בא כשהוא גובל על האזור הצפוני, אז פתאום קופץ מישהו שגם כן סובל מארם צובא, ואז הוא מתחבר לדוד, אז זה טוי מלך, טוי מלך מה? סליחה רגע שאני לא זוכר את השם של הכל הממלכה שלו. בסדר, מה? הכל בסדר. לא, טוי זה מלכות בחמת. בחמת שאמרנו שזה באזור הזה בערך, איפה שאני מסמן עכשיו, גם אוקיי, ראינו שזה חמת עד היום קיימת, והוא דווקא כשסובל מאותם מאותם ארמים אחרים, אז הוא ממש מודה לדוד, שולח מתנות אם אתם זוכרים, ובעצם נמצא תחת חסות של דוד. יש כן, מקומות שדוד כמו אדום ומואב שמשאיר ניצבים שם, הוא לא כובש, הוא לא מנהל את, ה, את, ה, את, ה, את העם עצמו, אבל יש לו באמת שליטה על המצב הזה. אוקיי, אז זה מה שאנחנו צריכים להבין לגבי ההמשך, שזאת המדינה שיש לישראל. ועל זה צריך לחשוב מנטלית, כשיש בעיות נוספות אנחנו צריכים להסתמך על זה מבחינה גיאוגרפית, על זה אם מקצצים לנו מהטריטוריה או שאנחנו בסך הכל יוצאים ממנה כדי להילחם במקומות אחרים. עכשיו, אחרי מצב כזה אנחנו צריכים לבוא לקטע שמדבר על שלום למי שלא אמרתי עד עכשיו, שלום שלום, והשאלה עכשיו היא לגבי התפיסה של דוד את השלטון. זה הרגע שאנחנו יכולים, כמו בפרק ח', הוא כאילו מסכם את תקופת דוד, לא לגמרי, אבל כמעט לגמרי. ואז זה היה רגע נכון כדי שאנחנו נחזור קצת אחורה כדי לראות את התמונה הכללית. מה היו תנאי הפתיחה של שאול כשאמרנו שהוא, כמובן, הוא המלך הראשון, הוא הנבחר הראשון, לעומת דוד שמקבל אחרי תהפוכות שונות, אם אתם זוכרים, הוא לא מקבל ישירות את זה משאול, אלא שיש ישבושת וכך הלאה, ואחר כך יש עם ישבושת ואבנר, יש סיכום כזה של איחוד, אבל זה לא ישר, כאילו הוא עולה למלוכה, הוא עולה לחברון קודם, ואחר כך הוא מוצא בירושלים את היעד הראשון שלו מבחינת הקמת הבירה או המרכז של עם ישראל, וזה מאוד משמעותי הדבר הזה.
ולפי הציפיות שלו הוא מתכוון לאחד את כל השבטים תחת שלטון אחד, שזה שלו. עכשיו, אמרנו כמה דברים פעם הקודמת והייתי שמח אם זה, לפחות שישאר פה בהקלטה נקרא לזה ככה, כי, כי זה שתי תקופות די שונות. ובואו קצת נדבר עליהם. מה שנאמר הפעם הקודמת, אם אני זוכר נכון, איזה מירי כותבת משהו, תקלה בפתיחת המחשב או משהו כזה, מישהו יכול לעזור לו, אז בבקשה, מהחניכות שלה בעיקר. קודם כל, אני מנסה להיזכר במה שדיברנו הפעם הקודמת. אמרנו שבעצם הדבר הכי קשה זה השלב הראשון של השינוי. כשאתה לוקח את המכונית שלך ואתה מתחיל לנסוע, מחנייה לתנועה, זה השינוי הכי גדול והכי קשה של האוטו. ממהלך כזה או אחר, היום אנחנו לא משתמשים במהלכים, אבל היינו פעם מהלך ראשון, מאפס או מניוטרל לראשון, זה השינוי הכי גדול. אחר כך מראשון לשני אתה כבר בתנועה ויש לך אינרציה של המכונית וכבר אתה יכול להמשיך את זה ביתר קלות. ופה מדובר על משהו מאוד דומה, כאילו שאול צריך ליצור הכל יש מאין. שאול אין לו שום ניסיון, הוא לא חיפש את זה, הוא לא התחנך בזה. הוא היה, איך יפתח אומר כל הזמן, הוא בן של עיקר ולא יותר מזה, הנה הוא בדיוק הוא מופיע. וזה, מה הניסיון שלו מבחינה ניהולית, ומה הניסיון שלו מבחינת, כן, להוביל יעדים לאומיים של חבר'ה שרוצים להתמרד מול השלטון הכובש אותם, שזה עם ישראל תחת שלטון הפלישתים. אז כמובן שהדבר הזה הוא לאין ארוך קשה מאשר לקבל משהו שכבר איכשהו התבצע, נוהגים של העם וגם של המלכות. יש קצת סימני מלכות בעם ישראל בצורה שאחר כך אנחנו רואים לפי הספרות שיש פה חצר המלך, יש בני המלך שיש להם מעמד כזה, אבל זה לא היה בהתחלה, כל הדברים האלה היו חדשות לעם ישראל, כעם שלא התנסה בזה, ומה שהם ביקשו לא היה כל כך ברור גם למבקשים, מה בדיוק רוצים מהדמות הזו, אם זה שופט או זה מלך, וזה יש שוני. כל עוד שאתם רוצים שהשופט יצא למלחמות, אז שהמלך יצא למלחמות, וככה רואים את המנהיגות שלו, אז כמובן שזה מקרב יותר לדמות של השופט הקודם, וקצת שינויים כמובן, כי קוראים לו אחרת, כי הוא אולי יכול לשאוף לדברים אחרים, אבל שאול היה במעבר הזה, שלהבנתי, עתיקת ימין כבר, עתיקת ימין, אז התפקיד של המלוכה הולך ונכבש לאט, בלי שיהיו דברים ברורים לאף אחד. ויוצרים שם את הפלטפורמה הזו האידיאולוגית והמבנית של עם ישראל מאוד מאוד לאט, לוקח 20-30 שנה. וגם יש עוד מצב, וזה אמרנו פעם הקודמת גם, דוד לא בא במצב כזה. השבטים כבר משהו העריכו איך זה להיות תחת מלך, מה מצפים ממנו, מה צריך לעשות. דוד הוא בא עם תוכנית, לפחות הוא היה לו הרבה זמן לחשוב על התוכנית, והוא נכנס עם פרוגרמה לגמרי לא פשוטה, אבל הוא צריך לבצע אותה, והוא יודע, מתרשמים מזה שהוא יודע מה הוא רוצה. וכיוון שהוא מתחיל בחברון, ונמצא אומנם 7 שנים בחברון, אבל זה לא יותר משבט יהודה. וזאת אומרת שאת זה הוא יכול היה לכבוש, איכשהו בקלות גם מציעים לו את זה. כל השאר עכשיו תלוי בו.
הניסיון של אבנר לאחד את הממלכה עם הצפון וכך הלאה, נכשל באותו רגע כשהורגים את אבנר. אם אתם זוכרים, בגלל זה יואב כל כך כועס כשלא הרגו, ואז הוא דואג להרוג אותו. ועכשיו לדוד יש צד אחד ראשון, וזה העניין של ירושלים. כשלא הייתה ישראלית, כשהוא עושה זה במלוא המובן שככה הוא מתחיל את הייחוד, במקום שהוא חולש גם על זה וגם על זה, כלומר גם על שבט יהודה וגם על שבט בנימין של שאול, אבל השאיפות זה שכל השבטים בסך הכל יהיו תחתיו. וזה מצב חדש, זה לא היה קודם לא לשאול. אחד ההבדלים החשובים שדיברנו זה ששאול הוא איש שרואה אולי בגלל הנסיבות, אבל הוא רואה את עם ישראל בקטן, הוא לא יוצא מבנימין כל החיים, משם הוא מנהל מה שיש לו לנהל, הוא אוסף את הצבא, הקבע הזה לא כל כך קבע, אנשים חוזרים לביתם, למרות שהוא רוצה שיהיה לו, אז מגיע ל3,000 איש, זה לא צבא רציני, אנחנו צריכים לראות את כל תקופת שאול כעם ישראל קטן בממלכה, אם בכלל היא עצמאית, אם בכלל, כי רוב הזמן היא לא עצמאית, עוד כששאול שם. ושאול כשנלחם עם הפלישתים, אם הוא מנצח, אז יש לו קצת אוויר. אבל באופן כללי אנחנו רואים שנגמרה כל התקופה שלו, כאשר הפלישתים שוב שולטים על עם ישראל, אז עוד פעם הצטמצמנו, וכל האווירה שלנו זה מאוד מקומית. דוד מקבל הצעות לבניית בית המקדש, אם תרצו, או לבית לאלוהים, מחירם מלך צור, רק די על ההתחלה, כשהוא עולה לירושלים, וגם לוחם כנגד הפלישתים, ודי מנצח בדברים האלה, בחלק הדרומי שלהם, אז הוא מקבל הצעות, אם אתה צריך משהו, אם אתה רוצה שנבנה לך, או שנביא לך חומרי גלם לבנות, זה דווקא דבר בינלאומי באותו רגע שמתחיל. חוץ מזה שדוד, הוא דרך נשואים הוא גם כן קשר קשרים עם הסביבה. התחלנו בהתחלה עם מיכל, נכון? אז יש לו קשר עם המלכות הישראלית. אבל אותו דוד יש לו גם אחד הנשים שלו, זה מעכה בת תלמי, אני לא יודע בדיוק איזה תלמי זה שם שמופיע במצרים כאחד הפרעונים, אני לא בטוח שזה זה, אבל בכל זאת זה מלך, והבת שלו, אז הוא אישה של דוד, אחד האנשים של דוד. יש לו צאצאים ממנה, וחוץ מזה יש לו את הסביבה של המואבים, בטוב וברע, אבל בסך הכל, בואו נגיד, אם אתם זוכרים את אביגיל, היא דרומית, ואביגיל היא ממשפחת, כלומר, היה ממשפחת כלב, לפחות התחתנה עם כלב, וזה גם הביא לו את השבט של עצמו, של אותו דוד קרוב אליו. אז יש לו כל מיני צעדים כאלה שמרחיבים את הדמות שלו, ואת השליטה שלו, ואת הפרסום שלו בסביבה. וכשהוא מגדיל את הממלכה בכלל, אז הוא הופך לאלמנט מאוד שיש להתחשב בו בכל מהלכים שיש באזור. אל תשכחו שזה אזור שלנו, זה אזור שלא שקט לרגע. ובייחוד בגלל המעבר בין המעצמות, כן? זה דבר ידוע, אני לא רוצה לדבר על זה יותר מדי. אבל זה דבר אחד, ועל זה דיברנו. אז התנאים של דוד הרבה יותר טובים. אין מה להשוות בין מה ששאול היה צריך לאכול, ועוד נוסיף למה שדוד הוא כבר הרבה יותר, הוא מחכה יותר זמן,
וזה לא הפתעה שמישהו מושך אותו וכבר נהיה מלך, או תוך שנה, אלא שזה באמת תהליך ממש, הוא יכול להתכונן למלוכה הרבה יותר טוב. אגב, הפוליטי, כפי שאנחנו אומרים, הוא שונה. אצל שאול לא היה. תזכרו שבשאול יש התנגדות פוליטית מההתחלה, כי הוא, מה יושיענו זה? אנשים בלי יעל, קורא להם המחבר של הקטע הזה בשופטים, אבל, או בשמואל א', סליחה, אבל מה יושיענו זה? כשדוד הפוך, ודוד מקבל את כיוון שכבר היה שר צבא, כיוון שכבר היה אצל שאול, אז אנשים הרבה יותר נכונים לקבל אותו בכלל כדמות רלוונטית ביותר בתפקיד הראשון. וזה שני דברים לגמרי שונים. על הטיימינג דיברנו. על הטיימינג דיברנו. אחד הוא חידוש טוטלי, כמו שאצל שאול, ואיש ללא ניסיון קודם, ודוד בא עם ניסיון ענק, ביחס לעם ישראל או משהו כזה. גם מטרות המלחמה היו שונות. הן שונות, הן שונות, נכון. נכון, נכון. כלומר, לשאול יש מלחמות עם העמים הגובלים עם עם ישראל, אבל לא יותר מזה. ופה דוד באמת מרחיב את הממלכה ככה שיש לו עסק עם אנשים מאוד רחוקים יחסית. עכשיו, הפיקוח על המלך, וזו נקודה חשובה, כי עם ישראל עכשיו מכניס איזה משטר חדש להיסטוריה שלו. והמלך של עם ישראל זה אלוהים. עד כה, מאברהם אבינו ועד כה, לא השתנה שום דבר. ויש לו את הנציגים שלו עלי אדמות לאלוהים. אז כל דבר שאנחנו יכולים על פני כדור הארץ ליצור בתור משטר, הוא ממילא תחת אלוהים. זה האפיון, אם תרצו, ה-DNA שככה נוצר העם סביב לנושא הדתי והאמוני. עכשיו תסתכלו, ששאול נמצא במצב כזה טוטלי. כלומר, יש פה נציג שקוראים לו שמואל, והוא נציג האלוהים, ויש לו את האוטוריטה שלו ואת העבר שלו, מי שממליך אותו. אם אני ממליך מישהו, סימן שנכון, יש להניח שיש לו עמדה בכל אופן עליונה בשביל לעשות דבר כזה, ואם הוא מייצג את האלוהים, ודאי וודאי שהמלך והעם זה די בקטגוריה אחרת מאשר נציג האלוהים. ואילו אצל דוד, אנחנו לא מרגישים את זה. דוד יש לו את החוכמה שראינו כבר, בפרק ו' ופרק ז', שהוא כבר מתחפש קצת לכהן, קצת עושה מעשים שקשורים לעניין הדתי, הוא יכול לעשות קורבנות כשהוא מעלה את הארון, ארון האלוהים, הוא רוקד, הוא לובש את האפוד, כל הדברים האלה הם לא פשוטים, הם סימנים חיצוניים, שאני הולך להיות פה גם דמות, כלומר, פה לא מרגישים שמואל בכלל לא מתפקד כשהוא נמצא לפני שהוא עולה למלוכה ממש. הוא מכיר את שמואל, אבל שמואל נפטר לפני שהוא מלך, ואין מישהו שבא בדמות שמואל להגיד לו מה לעשות, אלא אם כן הוא עושה איזה פשלה כמו עם בת שבע, אז יבוא מישהו ויגיד לו אני נתן הנביא וכך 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 עם כבשות הרעש. אבל לא מנהלים לו תחמים. רק כשיש איזה מין דבר פומבי כזה, שזה פשלה ממש מאוד מאוד נוטורית, כן, שכולם יכולים לקבל אותה. אז דוד לא סובל, נקרא לזה ככה, לא סובל מפיקוח עליו כל הזמן. יש לו עצמאות שלא הייתה לשאול בשום מקרה. מאוד מאוד מעניין הנקודה הזו, כי אנחנו משנים פה קונספציה לאט לאט, כן? משנים קונספציה לעתיד לבוא, מה הזכויות ומה
לא הזכויות, גם הזכויות וגם הכושר החלטה של מלך. ופה הוא מחליט דברים שהוא לא שואל כל הזמן. אם הוא שואל את אלוהים, הוא עושה לו פעם באופן ישיר. מילא אם יש כהן, ככהן ביניהם, אבל זה לא שהוא שואל את הנביא, הנביא הולך לשאול את האלוהים וחוזר עם תשובה. זה לא כל כך, הפרוצדורה הזו זה כבר לא כך קיימת. מישהו חשב על עוד משהו? אם לא, אני אמשיך, אבל אולי יש לכם מחשבות על התנאי פתיחה של שניהם, עד כמה שזה שונה. אם אתם מרגישים שאנחנו עומדים קצת על ההבדל ביניהם. לי יש הרגשה ששמואל בחר, שהוא היה פוליטיקאי מהמעלה העליונה, שמואל, והוא בחר אדם שהוא לא מתאים למלכות, כדי שיוכל לנהל אותו ומאחורי הקלעים לתפעל אותו, שרגא נצר כזה. זה מה שאני ראיתי בשיעורים שלנו, שהוא בחר אדם, והוא לא, והוא באמת, עד שהוא לקח את המלכות ועד שהוא נכנס לתפקיד וככה גם, היה סיפור, הוא חזר, הוא ביקש את זה. כן, כן, אחד מביא את השני. זה נכון שתראה, אני לא יודע אם הוא בחר ככה, כן, יש לזה שכל לחשוב שאם הוא לא רוצה לאבד מאוטוריטה שלו, אז הוא לא צריך בן אדם שיהיה עצמאי מדי, כן, וכשיש עצמאות, אז הוא חוטף. תזכרו שזה, אז היה ממש קאט, כן, קאט ממש כזה על זה שהוא השאיר כמה צאן ובקר מעמלק ולא עשה חרם טוטלי וכך הלאה. אצל דוד אין מצב כזה. גם אנחנו לא מרגישים שנוכל להגיע. עכשיו, כדי לסכם את כל הנקודה הזאת, אני רוצה רגע כן, לשאול, מה בבקשה. דעתכם, למה התנ"ך מדגיש ששניהם היו יפים? יפים, כן? יפי תואר כתוב, על דוד היה כתוב שהוא יפה, נכון? יפי ושאול תואר. היה גבוה, שזה מילה, ומי כמוך יודעת שלא כל גבוה הוא יפה. אבל כנראה שכותב התנ"ך התכוון שכן. למה מצוין את התכונה הזאת שלהם? את מייחסת את העניין שהוא גבוה מכל העם כאילו ליופי. לא, הבנות שהוא פוגש שם את הבנות, הן גם כן כן, אבל זה חז"ל. מתנוססות. זה חז"ל אומרים את זה, שמעריכות כדי להסתכל עליו כל כך יפה הבחור. אז אתה אומר ששאול לא היה יפה? לא, לא, חס ושלום, חס ושלום. לא בגלל החז"ל. יש השערה. לא, יכול להיות שהיה יפה מאוד. לא, מעניין אותי לדעת למה אני לא זוכר העניין של היופי אני יכול להציע השערה? אני יכול להציע השערה? השערה, בטח. השערה, לגבי דוד. הרי כתוב עליו שהוא יפה מראה ויודע נגן, ועוד כל מיני תכונות, נדמה לי ש5 או 6 תכונות ברצף, ולמרות כל זה, ואדוני היה עמו. זאת אומרת, למרות כל המעלות, אין בזה מספיק. צריך עוד משהו, והוא, אדוני היה עמו. כן, אבל האם היו עוד גברים בתנ"ך שמצוין שהם היו יפים? וואו, זאת שאלה יפה, אבל צריך לזכור. אבשלום היה יפה. נכון. ולא כתבו שדומה לאביו, כן? לא היה כתוב. אני לא יודע, אני באמת לא יודע. מה שכן, לפעמים, לא, אני לא יודע לקבוע שאלוהים עוזר למכוערים. ולמה זה חשוב לחיילת? לא יודע, כי זה אנחנו נורא יוצא מדמיינים. דופן שמצוינת תכונה חיצונית. כן. יש לה, תראי, האמת היא שלא היה צריך להיות יפה באותה תקופה באופן מיוחד. הגבר היה יכול להיות כמו שהוא, והוא פחות או יותר מתנהל כפי שהוא רוצה. לא כל כך
סובל מזה שבנות לא רוצות או כן רוצות אותו. אבל אולי שאול אהב אותם יפים. לא, שאול. שמואל. אולי שמואל אהב אותם שמואל. יפים, כן. אוי, איזה רמיזות יש לך פה, הלו. זהרי, על הסדרה יוסף פרסה נאמר. גברים ונשים. לא, גם וזה חשוב איך שמשון, אנחנו חשים את זה, זה מעניין. על זה יוסף, מעניין אם אנחנו מדמיינים שאף בת פה לא הייתה יכולה לעמוד מול דוד כזה או שאול כזה, היו ממש... גם לגבי שמשון, מה? פינו דברים חיצוניים. שמשון, על השיער, על היופי שלו. יופי, לא, זהו, גם לא נאמר. פה כתוב שהוא יפה, אבל יכול להיות שהגוף בטח היה לו גוף אתלטי. זה על יוסף די ברור. נאמר. נכון, על יוסף יפה תואר ויפה נכון. מראה. נכון, נכון. נכון. איפה? יוסף. כן. כן. כן, גם כן. אבל התרבות היוונית הייתה מלאה עם חשיבות על הגוף ועל המראה. נכון. אז יכול להיות שזה precursor, איך אומרים, התחלת של החשיבות הזאת שאנחנו חיים איתה היום. להלל את האסתטיקה כן, כן, הפיזית. כן. טוב, חבר'ה, אתם צריכות, תחלמו על מה שאתם רוצות, זה בסדר גמור. לא מתנגדים לזה, התנ"ך מרשה. אני רוצה נקודה אחרונה שהיא הכי מעשית בעיניי, כלומר שכתובה איכשהו, ואני בשביל זה צריך להקרין את סוף הפרק הקודם, ח' ו... פה. כן, תסתכלו, אתם זוכרים פרק ח', כן? ויעש דוד, זה מעין סיכום כזה של התקופה, שבגלל זה בפרק ח' זה מוקדם מדי, וסוגר פה איזה פרשות מסוימות, כן? אז כתוב ככה, בסוף ויגש דוד, דוד שם בשובו מהכות את ארם בגיא מלח 18,000, וישם באדום נציבים, זה הסיום של המלחמות, כן? נעמי דויטש, טוב, באדום הנציבים, בכל אדום שם נציבים, ויהי כל אדום עבדים לאביו, ויושע אדוני את דוד בכל אשר הלך. זה כבר גם כמעין סיכום כזה. אם זה לא מספיק, שהוא כבר אתה יודע שכל מה שיעשה הלאה הוא אלוהים איתו, מה שנקרא, ואיך אומר ויניק, למרות שהוא כל כך יפה, אז בכל זאת אלוהים איתו. עכשיו תראו, ויומלך דוד על כל ישראל, ויהי דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו. משפט מאוד מאוד מפוצץ. כן, אנחנו צריכים לבדוק את זה, מה זה עושה משפט? כלומר, העניין של החסד, היום נוכל לגעת בזה קצת, אבל השאלה אם זה לאורך כל הדרך, או זה פעם כן, פעם לא, שיכול להיות מאוד אכזר מצד שני, תזכרו על עניין של שפיכת דמים וכך הלאה. ופה נכנסים לעניין, ויואב בן צרויה על הצבא, ויושפט בן אחילוד מזכיר, וצדוק בן אחיטוב, ואחימלך בן אביתר, כהנים, ושריה הסופר, ובניהו בן יהוידע, והכרתי והפליטי, אני אסביר את הכל, ובני דוד הכהנים היו. תכלס זה אחד ההבדלים הגדולים באמת בין שני המלכים האלה. אנחנו שמענו על שאול, יש לו את יונתן עם נושא כליו, אלה המלחמות, אלה סדר גודל של החלוקה, של הקצונה שלו במרכאות כפולות. והנה דוד פה מקים פשוט ממלכה. קודם כל יש לו, הוא עצמו כמובן שהוא שולט על הכל, כן?
על כל ישראל ועל הכל, והוא הכי, גם העניין של הצדיק ועושה משפט, זה תכונה של מלך לא רק הוא חייל, לא רק מביא את העם למלחמה. אבל יואב בן צרויה על הצבא, זה שר צבא, זה הרמטכ"ל, שלא מתפטר לעומת הרמטכ"ל שלו, הוא לא מתפטר. עכשיו, זה לא רק יואב בן צרויה שהוא הרמטכ"ל, אלא שבניהו בן יהוידע על הקריאטיבי הפלייטי. יש פה שני עמים זרים שמצטרפים לצבא דוד או לעם ישראל, אם תרצו, כי אין לדעת, ומישהו אחראי על המיעוטים האלה. הוא אחראי, כן, בניהו בן יהוידע. כלומר שיש לו פה תפקיד, גם הקריאטיבי הפליטי, מה שיש לו לעשות זה להילחם, והם אכן נלחמים עם דוד גם במלחמות פנימיות. למשל נגד אבשלום במרד. אז הפליטי וזה, זה שני, ואלה מצאנו אותם בדרום כשדוד היה בגת. אז בקיצור, הם הסתבכו אלינו והם חיילים. עכשיו, יהושפט בן החילוד הוא מזכיר, תפקיד מנהלי חשוב. צדוק בן אחיטוב ואחימלך בן אביתר הם כהנים. כלומר, יש פה ממלכה מסודרת. האקסקוטיבה של עם ישראל. כלומר, זה לא המלך בלבד שהוא נמצא לבד. דוד פה מקים תפקידים כאלה, והוא בונה פה קונסטרוקציה מסוימת של תפקידים שונים, עם סופר. סופר זה גם כן בן אדם, הוא לא כותב רומנים, הוא פשוט כותב את כל המאורעות, ויש לו גם תפקיד מאוד חשוב בניהול המדינה. הוא לא סתם אחד שכן, סופר זה גם מלשון ספירה שיכול להיות משהו קשור לכספים. העניין של מה שנותר זה מה קורה בני דוד כהנים, שזה דבר שלא יעלה על הדעת, דיברנו על זה שזה לא מתאים, כמה שהוא רוצה לכבוש את התחום הזה של הדת, זה לא אומר שהבנים שלו יהיו הכהנים שלו, יש פה כהנים, יש פה אחימלך ובן אביתר וצדוק, צדוק ואחימלך זה כהנים, זה בתים של משפחות כהנים, אז זה בסדר. עכשיו בדברי הימים כתוב שבני דוד גיבורים, זה לא כתוב כהנים, וזה אומר הרבה, כלומר שכהנים פה זה לא לעניין. מישהו רוצה לתרץ שכתוב בסדר, אז אומר שכהנים בלשון שהם אנשים חשובים, שהם פועלים במנהלת המדינה. זה יכול להיות, אבל לא עוסקים ככהנים מבחינה תיאולוגית, מבחינה דתית, מבחינה פולחנית. דבר שני, חושבים שבאמת זה טעות, והם חלק מהמחלקות הקומנדו השונות של דוד, שגם זה עושה, ושאול לא כל כך יודע לעשות את זה, הוא עושה כי הנושא הזה של הגיבורי דוד הופך לנושא פה מאוד מאוד קשור. הקומנדו הזה הוא מאוד פעיל במשך שמואל ב', וזה היצירה של דוד כקבוצה מסוימת. דוגמה קטנה ראינו אצל גדעון, אם אתם זוכרים, שלוקח 300 איש בלבד. כן. אבל כל אחד הוא פגזי כזה, שאחר כך הם מנצחים את המדיינים וזועפים אחריהם, וכל 300 האלה הורגים על ימין ועל שמאל את כל המחנות. כזה דבר חושבים, כי יש אחר כך, אנחנו נתמודד עם זה, יש רשימה של גיבורי דוד, וכל אחד הוא כזה וכזה, שעשה כך וכך. כל אחד, הרבה חבר'ה. אז על זה מדובר שייתכן שיש פה בגדוד הזה, בגדוד המיוחד הזה, או הסיירת הזו, יש השתתפות של בני דוד, בעניין של הכהנים, זה לא בכיוון שאנחנו קוראים. אבל מה שכן,
מה שאני רוצה, בגלל זה הבלטתי את זה, והיה חשוב לי שלא נדלג על זה, זה שהקמת הממשלה. ממשלת דוד היא לא רק מלכות. כן, המלכות היא עם שרים, ועם סופרים, ועם מזכירים, משפט צדק. ושניים בצבא, זה מבנה כבר מאוד מודרני בשביל התקופה הזו, לפחות בעם ישראל. דבר שלא הכרנו קודם. כן, אני שומע אם יש הערות או משהו כזה. לא, הוא דאג שיהיה מעמד מכל מגזר, כאילו, גם כלכלי וגם... נכון. הוא יודע שלעם זה חשוב לדעת, אז הכהנים. אנחנו מרגישים שיש פה גם בעיות נוספות, זה לא רק מלחמות. כן, יש פה בעיות חברתיות שקורות בטח בכל השבטים כאלה ואחרים. בכל שבט אמנם יש קבוצה שממשיכה להיות המנהיגה בגלל גילה, אז זקני הכפר עדיין זה כן חלק מהסטרוקטורה של כל שבט ושבט, כמו נניח היום איזה מועצת X או Y או איזה עירייה X או Y, לא כולם שייכים למרכז אבל יש להם קשר, אבל יש פה כבר רשת, והרשת הזו היא חשובה. יש גם דאגה למורשת. יש מה? דאגה למורשת. במה? נקבע מי הסופר שירשום את ההיסטוריה. מכיר, כן, את בן החילוד. מי ייתן לנו את הנתונים? נכון, נכון. אוקיי. כתיבת ההוראות. אז עם זה, עכשיו פרק ח', עוד פעם אני אומר, סוגר פה איזה מסגרת כלשהי. זה לא בהכרח פרק ט' הוא ממשיך את פרק ח'. ייתכן מאוד שמה שאנחנו נקרא עכשיו והלאה, הם סיפורים בפני עצמם. יש, חוץ בט' שאנחנו קצר מאוד ואולי נסגור אותו היום, זה דבר שמקשר בין אחד לשני. אחר כך בא סיפור בת שבע, אחרי פרק ט', ואחר כך זה בסדר, ויש לו כל מיני תלאות, ודוד מתחיל לסבול מעצם החיים שלו עם כל מיני פרשיות. אז לא ידוע אם זה כבר קרה, עד עכשיו כבר קרה וסגרנו פרק, וכל מה שהולכים לקרוא עכשיו זה פרטים של מה שכבר קרה. או שלא, אבל זה לא כך משנה לנו, אנחנו נוכל להתענג על הסיפורים האלה אחד לאחד. אז בואו נראה עכשיו מה קורה עם... בפרק ט'. בסדר, רואים? כן. כן. אני לא עשיתי share ורואים, לפעמים אני עושה share ולא רואים, אתם מבינים את זה? אוקיי, חילקתי את הפרק כמה שיותר ברור לקורא. אני מקווה, יש פה דיאלוגים, אז כן, אתם תשפטו, שחקית הציע לי לדלג על זה, כי זה לא חשוב. ואני עומד על שלי שבכל זאת לא כדאי לדלג על זה, ואתם תשפטו לעצמכם, אל תספרו לי אם לא מסכימים איתי. טוב, עכשיו, מה קורה? ויאמר דוד, מתי ויאמר, מה קורה קודם, מה קורה אחר כך, אנחנו לא יודעים. ויאמר דוד, אך יש עוד אשר נותר לבית שאול, ואעשה עמו חסד בעבור יונתן. מה השאלה? יש עוד מישהו מבית שאול שאני לא יודע? אני לא יודע. הוא לא יודע. הבן של יונתן. הוא לא יודע, לא. ברור לנו מה, לא צריך להקרין את זה, על אף שהבאתי את זה. הכוונה. אם אתם זוכרים את הברית ביניהם. בין יונתן ודוד. כן, שדואג לה. או שאפשר לא להזכיר, אתם זוכרים מה בעצם יונתן מבקש אז, זה די חד צדדי של יונתן, אהבתו וכך הלאה, אבל מה הוא מבקש מדוד? לדאוג לשושלת.
כן, מה קודם כל הוא אמר, שנשאר, אני יודע שאתה תהיה מלך במקום, כן, ואני מקווה שאלוהים יעזור לך כמו זה עזר לאבי. לא עזר לו כל כך, אבל מילא. אבל כך הוא אומר. דבר שני הוא אומר, יונתן מבקש, תשאיר אותי בחיים. למה? כי יש נוהג כזה, נוהג שמלך חדש, שגמר עם השושלת הקודמת, אז הוא הורג את אלה שיכולים לטעון לכתר. נכון? אז הוא אומר, אל תהרוג אותי. ולא רק אל תהרוג אותי, אל תהרוג גם את צאצאיי. את הרעים. זה מה שהוא אומר. אז, ודוד, יש להניח שאמר לו נכון עם היד, עם הראש ככה, 100%, 100%. ועכשיו הוא אומר דוד לעצמו, מה זה ויאמר? הוא חשב, כי הוא לא, כן, הוא חשב בליבו. אחי, יש עוד אשר נותר לבית שאול, ועשה עמו חסד בעבור יונתן. ולבית שאול עבד, ושמו ציבה, ויקראו לו אל דוד ויאמר המלך, ציבה, סליחה רגע, זה לא נכון פה, בואי נשנה את זה, כי אני יכול לכתוב את התנ"ך איך שאני רוצה. ציבה ויאמר עבדך, יש פה דיאלוג, כן? שואל, ציבה, כלומר, הוא לא הכיר את ציבה, הוא לא יודע אם יש בכלל מישהו מבית שאול, הוא לא היה בעניינים דוד, אפשר להניח, כן? הוא לא יודע. יכול להיות שיכול להתעניין, אבל כשהיה בחברון אז לא כל כך ידע, ועכשיו שהלך לירושלים, אז גם כן הוא בעצם, עכשיו הוא עולה למלוכה הכללית, והוא לא יודע מה עם בית שאול ומה צריך לעשות. יש חשד, בשם מה אתה רוצה לדעת? מה אתה מחפש? אף אחד לא בא לאיים עליך. ויאמר המלך, האפס זאת אומרת, האם עוד איש לבית שאול ועשה עמו חסד אלוהים? כלומר, אני מחפש אם יש עדיין לבית שאול מישהו, זה דבר ראשון, ולהרגיע על המקום, אני אומר, אני רוצה לעשות חסד, לא רוצה להרוג אותו. רוצה לעשות חסד איתו. עכשיו, קודם אנחנו שומעים זה בעבור יונתן. פה הוא לא אומר לציבה. הוא לא אומר. לציבה הוא לא ידוע לנו מי זה. עכשיו נודע לנו שהיה מישהו שהיה אחראי על הנכסים של שאול. אדמות, גידולים, עניינים, ככה זה בכל אופן נראה. אבל לא הכרנו אותו קודם. מי שלא זוכר אותו, יש לו סיבה טובה, כי הוא לא הופיע. ויאמר לו המלך, סליחה, לא, ויאמר, האפס, ואז ציבה אומר, שימו לב לתשובה, ויאמר ציבה למלך, עוד בן ליונתן, נכה רגליים. יש פה לשאול, טוב, אז דווקא יצא יונתן, אתם מבינים, לא מלכישוע ולא הבן הגדול, יונתן דווקא, הבן הזה, הבכור, ממנו יש משהו, יש בן ביונתן, לא אנחנו ידענו, וספק אם דוד ידע, והוא מוסיף נכה רגליים, נכה רגליים, יש סיפור על זה, אבל בכל אופן, פה, מה יש לך, זה מה שיש לך להגיד עליו? כלומר, ככה אתה מתאר אותו נכה רגליים? למה אתה אומר נכה רגליים? אני מעלה שאלות כרגע. מה הרי חשוב, נכה רגליים או לא? זה מה אוקיי? עכשיו, שימו לב איך כל אחד מתנהג פה. ויאמר לו המלך, איפה הוא? הבן הזה, כן? איפה הוא? ויאמר ציבה אל המלך, הנה הוא בבית מחיר בן עמיאל בלא דבר. עוד פעם אני עולה פה למוקשים. הוא ישנו אצל בית מחיר בן עמיאל. מחיר זה שם של בן מנשה, של שבט מנשה. זה מביא אותנו לצפון ולעבר הירדן, לגלעד. שם זה מחיר, שם זה בעצם החצי מנשה הזה. כן, במחיר זה צאצא, זה בן של מנשה.
ומה זה מלא דבר? מלא דבר, יש פה סיפור, כלומר, יש פה סיפור, יש פה פירושים שונים, אני עוד מעט פותח את זה כדי שנדע, אבל זה שם מקום. מחיר בן עמיאל ממקום שקוראים לו לא דבר. אוקיי? עכשיו, וזה לא בו"ף פה, במקום אחר מופיע באלף. רק שתדעו. ויבוא מפיבושת בן יונתן בן שאול אל דוד, ויפול על פניו וישתחו. אוקיי? אני חושב, קראתי את זה, שימו לב פה, שדוד לא אומר לציבה, תביא אותו. זה מה שהיה הכי פשוט. אתה מספר לי שיש בן ליונתן, אתה יודע איפה הוא? תביא אותו. זה לא קורה ככה. וישלח דוד ויקחהו. מה קורה פה? למה זה ככה? שהוא לא... המלך יכול להגיד לציבה בקלי קלות, לך תביא אותו, יש לך 48 שעות. אבל הוא הולך בעצמו, ששולח בעצמו, שזה כבר פה, יש קצת מעלה מחשבות הדבר הזה. אז דוד לא מכיר אותו ולא יודע, וכשהוא מגיע ומשתחווה, דוד אומר לו מפיבושת. גם כמפתיע, מאיפה אתה יודע קוראים לו מפיבושת? הרי הולכים טיפה, תראו מה שציבה אומר, הנה, ציבה, שימו לב לזה, כי אני רוצה כמובן לעבוד על זה. ויאמר ציבה למלך, עוד בן ליונתן, עוד בן, כאילו יש אחרים שאני לא יודע ואף אחד לא יודע, עוד בן, נכה רגליים. הוא לא אומר לו את השם של הילד. הוא לא אומר לו. עד כדי כך ציבה הוא מסויג. תרגישו את זה, כי הוא שואל אותו אם יש מישהו, אז תגיד כן, הבן של יונתן, קוראים לו יוכבד. לא חשוב מה, קוראים לו ככה. הוא לא אומר. וכשהוא מגיע כבר, ולא נאמר השם, אז דוד אומר לו מפיבושת. אז מפיבושת, כמובן שזה או שהסופר פה התפלח ולא שם לב שדוד לא יודע, או לא יודע, מנחש או שאומרים לו. זה לא כל כך חשוב, אבל זה מפתיע. ויאמר הנה עבדך, מפיבושת, שרחוק מלאיים על דוד, אומר לו מיד, אני עבדך. כלומר, אין פה שום בעיה שאני בן של יונתן, בן נכד של שאול. ויאמר לו דוד, אל תירא, שימו לב, כן? כי באמת, מפיבושת עושה רושם שממש מפחד פה, למה קראת לי? כי עשו אעשה עמך חסד בעבור יונתן אביך, והשיבותי לך את כל שדה שאול אביך, ואתה תאכל לחם על שולחני תמיד. מאוד פשוט, אבל לא כל כך פשוט. שימו לב מה שהוא אומר לו פה. קודם כל מרגיע. אני לא קראתי לך כדי להרוג אותך. אל תירא. יש לי קודם כל לעשות חסד איתך. אני מחויב על החסד הזה עם אביך. אז ודאי שאני שומר על החיים שלך. וחוץ מזה, השיבותי לך את כל שדה שאול. מה הכוונה פה? מה אתם מבינים? מה הוא צריך להחזיר עכשיו? כאילו רוצה לתגמל אותו. אבל איך? עם דברים שלו. מה הוא עושה? הוא מחזיר לו משהו שלו. כלומר, אבל מראה זה כאילו חסד. מת שאול, אנשים השתלטו על השדות שלו, לא יודע מה. כן. נכון, יש פה משהו שמתגלה ככה ליד לאט, אבל מה זאת אומרת? אתה נותן לו את השטחים של הסבא שלו, זה הגיוני, לא? מה אתה המצאת פה? כלומר, זה בסדר. והוא מציג את זה, הוא מציג את זה כחסד. נכון.
הוא מציג את זה כחסד, יכול להיות שזה יכול היה לא לעשות את החסד הזה, ומפיבושת היה ממשיך בצפון עד יום מותו ולא תובע שום דבר. אבל במילים האלה אנחנו צריכים להבין שפה, עם הנכסים של שאול משהו קורה, המלך מת, גמרנו, אין כלום. בגלל זה גם הורגים אותם, כדי שאף אחד לא יירש אותו. ויש עוד דבר שפה, ואתה תאכל לחם על שולחני תמיד. מה הכוונה? שהוא ישים עין עליו. מה? ישים עין עליו. זה מה שאת מבינה? למה? למה? כי התנהגות מאוד פוליטית. טוב, מעניין. הוא הבטיח אמנם ליונתן לשמור על זרעו, אבל הוא תמיד מחפש את הקשר. הבנתי את המזימה שלך, יכול להיות, אני לא אומר שלא. אני מבין את זה קצת כמו שכתוב, כן? שאני אחזיק אותך, שאני אקיים אותך. אבל זה לא לגמרי זה ולא לגמרי זה. בואו נראה כמה דברים בטקסטים. בואו נראה פה. כי יש דברים שהם קיימים בתנ"ך וכדאי שנתוודע אליהם. קודם כל, פה סימנתי מה שיונתן מבקש, ולא תכרית את חסדך, זה חסד, המדינה, כלומר המילה זה חסד, שהוא אומר, תעשה חסד, ולא תעשה עמדי חסד, כלומר, ולא אמות, וקודם כל אמרנו שזה, אני יודע שאתה תהיה מלך, אז אל תהרוג אותי, ולא תכרית את חסדך מעם ביתי עד עולם, כלומר את כל צאצאי, זה מה שהוא מבקש. העניין של, באותה הזדמנות שיש להם את הברית הזאת, אז יש פה העניין של לחם, לחם על שולחן המלך, בגלל זה אני מציין את הלשון הזאת, כן? זה כשדוד הוא מסתתר, ואז זה משדה, ואז הוא צריך לברוח, אם אתם זוכרים את הפרק הזה, פרק כ'. הוא צריך לברוח, בגלל זה הברית עם יונתן ולא התראו הרבה זמן. אז ויהי החודש, וישב המלך על, שזה אל לחם לאכול. מה הכוונה פה שזה לחם לאכול, לחם המלך? זה ראש חודש. ויהי החודש, אמרתי לכם פעם, ואני רוצה לחזור על זה, שמכל החגים שאנחנו מכירים היום, זה לא היה. מה שהיה זה ראש חודש, זה כן היה. זה הכי אנטיקה שיש. ראש חודש. אז כשיש ראש חודש, יש ישיבה משולחן המלך. כלומר, זה כמו שביום שישי יש משפחות שכל המשפחה מתיישבת, ומי שלא בא, למה הוא לא בא? אז פה קורה, ביום שאול יונתן, כשהוא לא בא, הוא אומר לו למה הוא לא בא, והוא אמר לו, הוא ביקש ממני רשות ללכת, אבל מה אומר לו דוד? אומר לו, הוא ציווה לי, האח שלי אמר לי שאני אבוא, ואם מצאתי חן בעיניך, אמלא תנה, כי יונתן יודע שהוא לא סתם הולך הביתה לראש חודש, הוא הולך כי הוא נמלט משאול, כי הוא מביא לו בשורה רעה, שאול כועס עליך, ורוצה להרוג אותך. אז הוא אומר, אמלא תנה ואראה את אחי, על כן לא בא אל שולחן המלך. זה מה שהוא מצדיק, תצדיק אותי שאני לא בא לראש חודש. חוזרים עכשיו לעניין הקודם. העניין הקודם אומר, שהוא אומר לו, ואתה תאכל על שולחני, תמיד. אז אני חושב, לפי ההקשר, כי יש פה איזה קשר עם הפרק הזה, עם הפרק הזה בשמואל א', הלשונות האלה, כן, שמופיעות שם. אז יש פה עניין של חודש, זה ראש חודש, ויש סעודה, ואצל המלך יש סעודה, וזה מה שדוד מבטיח למפיבושת.
ככה אני מבין. מבטיח שכל ראש חודש אתה אצלי. זה לא אומר שכל יום אתה אצלי, וזה, אם אני צודק, אז זה מבטל את הקונספירציה הזו שהוא רוצה לפקח עליו. אם מירי צודקת, אז כל יום הוא רוצה לראות אותו, שהכל בסדר, שאין שום דבר חדש, וזהו. בואו נמשיך עם הקריאה. אלא אם כן יש שאלות, כי אנחנו ב9:30. אז עוד רבע שעה יש לנו, אמרנו, לא? אוקיי, אוקיי. לא, לא, זה. פסח, שומע? יכול להיות שהוא רוצה לראות אותו כל יום, אבל קל וחומר בראש יכול להיות, חודש. כן, יכול להיות, אני לא יודע להגיד, אני רק מבין מבחינה לשונית שיש איזה קשר עם הפרק ההוא. יש קשר בגלל הלשונות האלה, כאילו להזכיר את יונתן, את הברית, ושהקורא יבין שבעצם, רגע, מה קורה פה? שבעצם הדבר הזה מתקיים היום. דוד בסדר, דוד קרא ברית עם יונתן ועכשיו הוא מקיים אותה. כי לא ראינו אותו מקיים אותה. עכשיו הוא מקיים אותה, וזו הכוונה שאני חושב בעסק הזה. יכול להיות שגם בהתחלה חשבתי שזה כל יום. אם הוא על שולחני, אז כל יום על שולחני, אבל השאלה אם זה הדבר או לא, אבל זה בסדר, יכול להיות גם כל יום חוץ בעיקר, נקרא לזה ככה, ראשי חודש, אני רוצה אותך אצלי. ראש חודש גם קשור לתבואה של השדה. מה? לא, יש שם גם את קיום עיבוד השדה של שאול. לא. שזה לתת לחם. לא. לא חושב. אני לא חושב, רק שלא מצליח, באמת לא מצליח להעלות את הפרק ט' באמת, שאני הורדתי אותו כמובן, הוא ישנו פה, והוא לא עולה. אפשר משהו באמצע. כשם שלא מדובר בלחם, אלא מדובר בפרנסה, בביטוח לאומי וכאלה דברים, לא מדובר בלחם. לחם זה מטאפורי. אז גם לא אומר שהוא צריך להיות כל יום אצלו בזה כדי להשגיח. מלך יש לו כמה דברים לעשות חוץ מלהשגיח על הבחור הזה. אז זה מטאפורי, הוא אומר לו, אני אפרנס אותך. בדיוק, גם אני חושבת ככה. הכוונה היא כללית. אני אדאג לחיים שלך, אני אדאג שיהיה לך מה לאכול לאורך החיים שלך. אתם צודקים וגם בהמשך נחזק את העניין הזה. לדעתי, אבל מה, זה לא, כן, אין לנו את כל האמת בידיים. אני אדאג שיהיה לך מה לאכול. נכון. זאת הכוונה. הקיום שלך. כן. אוקיי. עכשיו, וישתח ויאמר, ואני עשיתי את זה, כלומר, חילקתי, כי זה עכשיו מפיבושת מדבר. אבל לא רואים מה שאתה רק... לא רואים. מדבר. לא רואים. פסח. לא רואים. לא. זהו, נו, זהו. תעשה דאבל קליק. זה מה שאני דאבל קליק. לא, זה ממש, אני לא מבין. יש תקלות בהתחלה כשאני הורדתי אותו, ועכשיו אני אוכל אותה. איפה דניאלה לא פה. דניאלה, חותמת על הספר. זה דניאלה לא פה. דניאלה לא פה, ואני נלחם פה, אבל... דאבל קליק, נו. רואים? כן. עכשיו כן. טוב, אז תראי, וישתחו ויאמר, כלומר מפיבושת. מעבדך כי פנית אל הכלב המת אשר כמוני. אז זה צניעות, כן? אז מה קראת לי בכלל? מה אני יכול... ויקרא המלך אל ציבה נער שאול, נער, אתם מבינים פה שהמילה נער בתנ"ך זה הכל, זה גם כשאתה בן 8 ואתה בן 13 ואתה בן 2 ואתה בן 30,
ובן 40. גם נער זה נער שימושי כזה, זה עובד שלו לפעמים, נער עוזר, נער נושא כלים. יכול להיות שיש לו משפחה כבר, אבל זה הנער. אפרופו זה, טוב, היה מדובר גם בנושא מפיבושת, אם הילד זוכרת שעשינו חשבון של בן כמה הוא? אם היה 7 שנים בחברון דוד, ועכשיו עוד כך, אז אמרנו זה 12. אבל אוקיי, אז נזכור את זה, כי יש פה דבר שעושה לנו צרות עם הדבר הזה. אז תראו, ויקרא המלך אל ציב הנער שאול ויאמר אליו, כל אשר היה לשאול ולכל ביתו נתתי לבן אדונך. מובן? הפקודה היא מובנת. כלומר, למה נתתי? כי כנראה לא אצלו. אין לשאול, אם זה לא דבר שם בגלעד, אין לשאול שטחים שם. מדובר אם יש לשאול נחלה, זה בבנימין. עכשיו הוא אומר לציבה, כן? אומר לו, תשמע, זה אני עכשיו מוריש את זה לבן אדונך. אדונך היה שאול, אז זה הבן של אדונך, לא חשוב שהוא הנכד. ועבדת לו את האדמה, אתה ובניך ועבדיך. והבאת, והיה לבן אדונך לחם ואכלו. האם זה ברור? ההוראה, ומפיבושת בן אדונך יאכל תמיד לחם על שולחני. ועכשיו סוגריים שלי, אבל זה מה שכתוב, ולציבה 15 בנים ו20 עבדים. מה הכוונה פה? מה פה מתגלה? לאט מתגלה פה משהו. ציבה גם יוכל, ציבה גם נהיה נתמך של המלך. לפי מה? לפי מה שכתוב פה. מה תגיד? הוא יעבוד בשביל אחיבושת, והוא וכל הילדים שלו יתפרנסו מזה. יקבלו את שכרם ואת... איפה? תקראי מה שאת אומרת. זה מה שיקרה, הוא יעבוד לא, תגידי איפה כתוב דבר כזה. לא, אבל כתוב, זה אחד מפרש את השני. כתוב, עבדת את האדמה, אתה ובניך. זאת אומרת, ותעבוד, כן? אל תשכחי. כן. עתיד, אתה תעבוד את החיבושת תקבל את כל האדמות. אתה תעבוד אותם, אתה תהיה זה שיעבוד שם, עם כל 15 בנים שיש לך, וזה התגמול שלך. אתה תתפרנס מזה, אתה והחיבושת, מהאדמות האלה. זה הכל ביחד. מה שדוד מנסה להגיד, שבזכותו יהיה לו את הפרנסה. כאילו אני המלך, אתה תעבוד, הילדים שלך יעבדו. ותקבלו ותתפרנסו מזה שאני נותן את כל השטחים האלה למפיבושת. למה דוד צריך למה דוד צריך לדאוג לפרנסה של ציבה? לא, הוא דואג למפיבושת, אבל הוא דואג לו קומפלט. לא, למפיבושת הוא יוכל תמיד על... אם הוא נותן לו רק אדמות, זה לא עוזר לו. הוא נותן לו אדמות ומישהו שמניב מהאדמות תוצרת. אבל מי יתפרנס מהתוצרת? ציבה וצאצא. ציבה ומפיבושת. לא כתוב. כן. לא? כן, ברור. אוקיי, תקשיבו. כנראה שמפיבושת היה מאוד רע. איך אתם מרגישים את ציבה?
הוא עבר מלהיות כאילו עבד או עובד שאול, ללהיות אצל דוד. לא, אצל מפיבושת. לא, לא. דוד, הוא אצל דוד עכשיו. מפיבושת אצלו? ודוד דואג שהוא ידאג למפיבושת. טוב, אני חוזר רגע להתחלה כדי שנעמוד על טיבו של ציבה. קודם כל אמרתי לכם, איך הוא עונה לדוד? הוא עונה לדוד בצורה מינימליסטית. עוד בן ליונתן, נכה רגליים. טרח, נכון? זה מה שהוא עונה לו, הוא לא מספר לו שום דבר על המשפחה, על מה קורה, איך הוא חי, איפה הוא נמצא, אצל מישהו אחר, לא אצלי. הוא לא אומר, הוא אומר אצל בית מחיר בן עמיאל. ואומר אפילו איפה, באיזה מקום, בצפון, ולא דבר. כבר יש פה איזה בעיה, שציבה ומפיבושת זה לא בדיוק כל הזמן ביחד, אחד מקיים את השני, או אחד בזכות השני. זה לא נראה ככה. נכון. לא נראה ככה, נראה כמפיבושת שם, זה אני יודע, אני לא. איך, קודם כל נשאלת השאלה הראשונית, כבר לדוד אין כתובת לשאול אם יש לשאול צאצאים, הוא צריך את ציבה הזה, ואיך הוא יודע בכלל? הוא מחפש לפי ציבה. תבינו שהוא כבר קורא לציבה, כי מישהו אמר לו, תשמע, לא יודעים על שאול שום דבר מה קורה, לפחות פה באזור שלנו. מה שאנחנו זוכרים זה שיש איזה עבד אחד שקוראים לו ציבה, אולי הוא יודע. אבל ציבה צריך להיות בקרבת מקום, ציבה הגיוני שיהיה איפה שהיה שאול, בבנימין. אם שאול בבנימין וציבה בצפון, יש פה נתק. יש מחיר בן עמיאל שמחזיק אותו שם, כן, בן המלוכה בכל זאת הקודמת, וחוץ מזה לא יודעים שום דבר על זה. ציבה פה לא משחרר מידע, זה מה שאני רוצה להגיד. ציבה, אם אנחנו עוקבים אחריו, אז הוא אומר, זה אתה ציבה, אז הוא אומר, עבדך, נכון? פה, ויאמר עבדך, ציבה, כן? כלומר שבהתחלה הוא לא אומר, אני עבד שאול, אני עבדך, אל תעשה ממני בית שאול או משהו כזה, הוא לא יודע למה קראת לי. הוא לא יודע למה קרא לו. ומפחיד מאוד שדוד קורא לציבה לדווח, ושואל האם יש עוד בן לשאול, לבית שאול, אז הוא יכול להיות, גם רוצה אותי. אז הוא אומר לו, קודם כל אני עבדך, כדי להרגיע את דוד, שלא יחשוב שזה וציבה הוא הולך להיות בוגד שלו או משהו כזה. דבר שני, הוא לא יודע בדיוק, הוא לא נוקט בשם מפיבושת. וזה משמעותי, מה, אתה לא יודע? קוראים לו, מה, אתה אומר נכה רגליים? כאילו, הנכה הזה, מה זה התשובה הזו בכלל? אולי זה מסביר למה דוד מסתדר לבד לקרוא לו, ולא שולח את ציבה, כי ציבה לא יודע, הוא לא נראה אמין כזה. למה הוא וישלח דוד ויקחהו מבית מחיר בן עמיאל? למה לא שולח את ציבה? אמרתי לכם קודם. אוקיי? אז כלומר, זה מתחיל להיות מסובך לנו כרגע, ואני לא פוסק, אני רק אומר שיש פה מה לשאול. ציבה, לדעתי... ואותו דבר, עוד מילה, אותו דבר, כשבא מפיבושת עונה באותה צורה, הנה עבדך. כלומר, אנחנו תחתיך, אנחנו לא באים פה לעשות בלגנים של ירושה או משהו כזה. לדעתי, ציבה מפחד שיחשבו שגם הוא איכשהו קשור לשאול. והרי כל יוצאי שאול בני מוות. בגלל זה הוא מתגונן. והוא לא רוצה להראות שהוא מכיר את מפיבושת, זאת אומרת על המינימום. אוקיי. ואמרת נער,
כשאמרת נער שאול, ויקרא המלך אל ציבה נער שאול, כן, הוא לא רוצה שיצמידו אותו, בהתחלה הוא לא רוצה כאילו להיות מחובר למשיבושת. מהסיבה... תזכרי את זה, אנחנו נפסיק כאן לפי הזמן, ונראה את ההמשך, מה יכול להתפרש מכל הדבר הזה. ברור שפה נער זה בן אדם עם 15 ילדים, כן? זה מבוגר. אז זה ברור לנו. אז אנחנו בסדר, פה אפשר את הסוף, זה פה 12 פסוקים בלבד, ואנחנו נקרא את זה בפעם הבאה. בסדר? מעניין. מירי, מה את אומרת? מירי, איפה מירי? אני פה. מה? את מירי אני רוצה לראות עם עיניים פקוחות, כי זה לא כל הזמן. כן, מירי. בסדר, אנחנו... אמרתי לך, זה תלוי אם זה משעמם או לא. אז אני אשם, אני אקח אחריות. אבל... תראו, אנחנו חייבים לסיים, קבענו יש לי עיניים גדולות. מה? לא חשוב. לא, את חולמת על מה שאנחנו מדברים. חבר'ה, נתראה בפעם הבאה אם ירצה השם והכל בסדר. כן. לילה טוב, לילה טוב. להתראות לכם. לילה טוב. היי, פסח, תודה. לא סיימנו. טוב.